לפני שניות אחדות הגיעה ידיעה על הקלות הבלתי נסבלת של האלימות במדינת ישראל. צעירה נתקרה בצווארה באוטובוס בירושלים. מצבה אנוש, נוסע דקר אותה בעקבות ויכוח שפרץ ביניהם. צוותי מד"א שהגיעו למקום ביצעו בה פעולות החייאה והיא פונתה לבית חולים. הכנסת היא מציינת היום 62 שנים לכינונה, והפעם בסימן כנסת צעירה. 120 תלמידים בכיתות י' ו-י"ב התלוו היום לחברי הכנסת, השתתפו בוועדות הכנסת השונות ואף נשאו דברים במליאת הכנסת. התלמידים השתלבו בשידורי ערוץ הכנסת ממש כאן, ונופר כהן ונועם אריג אף סייעו לאודליה דן כחילה שלנו בהכנת הכתבה הבאה. לאחרונה הציע משרדך הצעת חוק שתחייב אזרחים עובדים זרים שהתחתנו עם אזרחים ישראלים לצאת לתקופת צינון, כלשון החוק, מהארץ לפני קבלת אזרחות ישראלית. האם אין בהצעת חוק זו פגיעה במעמדה של ישראל כמדינה דמוקרטית? ייתכן כי אתם מביטים בדור העתיד של הפוליטיקה הישראלית. קבלו את הנואמים הצעירים, 120 בני נוער שהגיעו היום לכנסת כדי לקחת חלק ביום הולדתה ה-62 ובפעילות הפרלמנטרית. המציאות בג'לג'וליה, כמו גם בכפרים ערביים אחרים, בכל הקשור לשימוש בני נוער בסמים, היא עגומה מאוד. בכפר שבו אני גרה, שכיח מאוד לראות בני נוער צעירים מסתובבים ללא מעש ברחובות ומבקשים כסף כדי לקנות עוד מנת סם. ידידיי הצעירים, יושבי הבית הזה אינם רק שליחי ציבור, כי אם מנהיגיו של הציבור. מוטלת עלינו ועליכם דור ההמשך האחריות והחובה שלא להפריע את נדנודה התקין והמתמיד של מטוטלת הוויכוח בין הרוב למיעוט. כנסת צעירה, כך כונה האירוע הזה בו אירחה הכנסת את בני הנוער. המחוקקים הצעירים אף נטלו חלק חשוב בדיוני הוועדות וגם הצטוותו אלינו, עובדי ערוץ הכנסת, ככתבים, עורכים ואפילו מגישים. מהיכרותך עם ראש הממשלה אולמרט, למה הוא לא חתם על הסכם שכזה, אם זה מה שהציעו לו? תראה, אני חושב שזה הפוך דרך אגב, זה לא מה שהציעו לו, זה מה שהוא הציע, אבל הציעו לו בחזרה, אבל לא משנה. אנחנו יום אחרי ועדת טירקל ולנו אין שגריר באו"ם כיום, איך זה משפיע על זה? למדינת ישראל יש שגריר באו"ם, שלום אירון ראובן, הוא דיפלומט מקצועי, מסור, אחראי. בוועדת חוקה דנו בני הנוער יחד עם חברי הכנסת בשאלה האם יש להוריד את הגיל בו ניתן להצביע בבחירות. אני מתנגד באופן נחרץ להוריד את גיל הבחירה, ואני חושב שאזרחים צעירים עדיין לא יכולים לומר למדינה מה לעשות. זה הדור שיסחוב את המדינה על הכתפיים. שהבחירות נערכות אחת לארבע שנים. ובעצם אנחנו אומרים להם, תראו רבותיי, אתם תוכלו לשרת בצבא, תוכלו להילחם בשבילנו, אבל להחליט מי ישלוט במדינה, אתם עוד צעירים מדי. גיל 17 במדינת ישראל, אני יכול להוציא רישיון נהיגה. גיל 17 במדינת ישראל, אני נדרש להתייצב לקראת גיוסי לצה"ל. גיל 17 במדינת ישראל אני יכול לגשת ולהתחתן. לא, לא, אל תעשה את זה בגיל 17. אז וחלילה. לאורך כל היום החגיגי הזה כאן בכנסת, בני הנוער לקחו חלק חשוב בכל הדיונים, בוועדות ובמליאה. בנוסף, בני הנוער הציגו דעות חדשות, מרעננות ומגוונות, והצליחו להפתיע אפילו את חברי הכנסת המנוסים. ועדת הפנים והוועדה לנגע הסמים והאלכוהול שיתפו את בני הנוער בשאלת החינוך נגד צריכת סמים ואלכוהול ושמעו מהם את הדעות האותנטיות ביותר ללא כל גינונים. אני בוחרת לא לשתות, אבל אני כן נמצאת עם חברים שלי ששותים ואני רואה בצורה לא מבוקרת איך הם שותים. לגבי סיירת ההורים, נתקלתי בזה. אני חושבת שצריך באמת לתת להם סמכות. באופן אישי, כשאנחנו ראינו את סיירת ההורים, אז היו פשוט חבר'ה שיכורים והתייחסו אליהם ממש כאילו זה כזה בסוג של זלזול. הכנסת חוגגת 62. בני הנוער בהחלט העשירו היום את הדיונים בה ואף החדירו אל המשכן חיוניות יוצאת דופן ושמחת חיים. האם כאשר הכנסת תציין את יום הולדתה בעוד עשור או שניים, נפגוש אותם שוב כאן מעל דוכן המליאה? האם הבעיות יישארו אותן בעיות או שהם ידונו בסוגיות עתידיות נסתרות? היום מכל מקום הם תרמו תרומה מקורית במיוחד לעשייה הפרלמנטרית. יום הולדת ולכנסת מגיעה מתנה. יושב ראש הכנסת ראובן ריבלין הציג היום את הקוד האתי החדש של חברי הכנסת.
הכללים הוחמרו, והם מאפשרים לוועדת האתיקה לשלול מסכורות מחברי כנסת בגלל ביצוע עבירות אתיות. כמו כן, חברי כנסת לא יוכלו להתחייב בפני לוביסטים כיצד יצביעו במליאת הכנסת ובוועדות הכנסת השונות. האם הכללים החדשים ישפרו את תדמיתה של הכנסת? הדר לוטם ויאנה סועדנה מנסות להסביר. אמנם כבר התרגלנו למרות הללו של חברי הכנסת, אך נראה כי הקוד האתי החדש שהוצג היום על ידי יושב ראש הכנסת רובי ריבלין עשוי לשנות את המצב. הקוד האתי החדש מהווה מסר לציבור. הכנסת מתקנת את דרכיה, מגבילה את עצמה ומכילה על עצמה אמות מידה אתיות גבוהות ביותר. הקוד האתי גובש לאור ההמלצות של ועדת זמיר, אותה מינה ריבלין עוד בקדנציה הקודמת. בין היתר, הוא מורה על החמרת הגבלות על עיסוק נוסף של חברי הכנסת והחמרת הנישה על הפרה אתית. החוק מציע שלילת שכר של חודש על כל הפרה שכזו. בנוסף, הקוד מורה על בדיקת הצהרות הון של נבחרי הציבור על ידי היועץ המשפטי לכנסת, שיבדוק את מלואן כנדרש, בניגוד למה שקיים היום. אני יודע שבציבור התקבלה הנורמה שמה שלא מתגבש לכדי כתב אשמה פלילי הוא בסדר. וכל הרעיון של ועדת האתיקה אומרת, סליחה, יש רב נורמטיבי קודם שהוא הרבה הרבה יותר גבוה. מי שרוצה להגיד יותר נמוך, זה לא משנה כרגע, הרבה יותר גבוה, והוא מה שמונח פה. חברי הכנסת שנכחו במסיבת העיתונאים הבוקר חזרו ואמרו כי תדמיתה של הכנסת נמצאת בשפל בתקופה האחרונה, כך שאולי הקוד ישנה את המצב הקיים. חבר הכנסת מוחמד ברכה אינו נוכח, חבר הכנסת חנה סוויד אינו נוכח, חבר הכנסת דוב חנין אינו נוכח, אילן גילאון אינו נוכח, ניצן הורוביץ אינו נוכח. החוק מחייב את נבחרי הציבור לבוא לוועדות הכנסת השונות, אך לא ברור כיצד ניתן לחייב אותם לעשות זאת בפועל. לטענת יוזמי הקוד, יש בעתיות בלהפעיל סנקציות, כיוון שחבר הכנסת מכהן בכמה וכמה ועדות במקביל. חוץ מזה, לחברי הכנסת יש גם פעילות חשובה מחוץ למשכן. אז יכול להיות שצריך לעשות שינוי מבני שלם. החל מרעיונות ששמענו על שינוי במספר חברי הכנסת, או צמצום במספר הוועדות, או הקטנת מספר החברים בוועדות. אבל צריך להבין שכל מהלך כזה יש לו מחיר. למשל, אם אתה מקטין את מספר החברים בוועדות, אתה פוגע באופן מיידי בייצוג של הסיעות הקטנות. החוקים האלה לא יהפכו חברי כנסת שלא רוצים לעבוד לחברי כנסת חרוצים. והם לא יהפכו את מי שמסור לציבור לעצלן, לחילופין. ושוב, יש כאן את העניין של הציבור ישפוט. הקוד האתי יונח על שולחנם של חברי הכנסת כדי לאפשר הגשת ההסתייגויות במשך שבועיים. לאחר מכן יעבור הקוד לוועדת הכנסת המוסמכת להפוך אותו לחלק מהתקנון. ובינתיים עושה רושם כי הקוד לא ישנה דבר עבור חברי הכנסת כשנושאים בוערים יעלו על סדר היום. רק לפני כמה שבועות